אם היה פה למידה, לא היה כישרון. למדת משהו? בוודאי. לא היה כישרון. אם למדת... שורה שאתם נמצאים בה כרגע, המדריכים שלנו, המנחים, יסבירו לכם קצת יותר לעומק מה זה המקום, מה אתם הולכים לעשות. כמו עמוד ענן, כך תלך לפני העדר, תבין הכל תדע, לא תאמר מילה אחת. כמו עמוד עשן, תיעלם מתוך אחד, ישמעו בך, יאמר לך המשך בדרכך. כמו שביל החלב שחוצה את השמיים, אתה הולך ישר, לא שם לב לכוכבים שזוהרים כדי לסנפר את העיניים. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. לך ישר, לך לבד, אל תכעס, אל תפחד, לך תמיד, לך אחד, כמו הסבא שחולף בשמי הערב, הוא טס בראש החץ, לא נרתע מן המרחק. טעים, אצל הטעים, יאמר לך המשך בדרכך.